בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לכנס הגליל הראשון של המכללה האקדמית גליל מערבי מטעם בית הספר לניהול החדש של המכללה. יש לנו כנס לפי התוכנית מעניין מאוד, אני מקווה שהוא גם יעניין מאוד אתכם וגם תהנו ממנו. עכשיו אני מתכבד להזמין את מר עיוול גלעדי, יושב ראש הוועד המנהל של המכללה, לברך את באי הכנס. והבעיה? אחת. ניהול. כל מי שיגיד לי, לא, זה בעיות של תשתיות, נכון, של השכלה, נכון, של תעסוקה, נכון, אבל כל זה ניהול. ואני אומר את זה מכיוון שזו אחת הסיבות, לא היחידה, אבל זו הסיבה שאנחנו החלטנו במכללה האקדמית גליל מערבי להקים בית ספר לניהול. מבחינת המצב המקרו-כלכלי אנחנו בהחלט יכולים להיות שבעי רצון. אי אפשר לשלול את האפשרות שעוד לא... עוד לא יצאנו מהתקופה הסוערת. אם אנחנו נתנהל פחות או יותר כמו שאנחנו מתנהלים בשנים הבאות, לא רק שלא נסגור את הפער ביחס למדינות אחרות, אלא מצבנו במדרג יידרדר. התכונות שידרשו ממנהלי העתיד, התכונות האלה הן קשות. העוצמה היום בעולם היא בידי החברות ולא בידי המדינות. יש כאן יזמים שיודעים מה הם רוצים לעשות, יש להם רעיון טוב, הם יכולים להצליח, הם יכולים להרוויח. אני אשמח מאוד לראות אתכם בכנס הבא. תודה רבה ולהתראות.